אני מודה ליושב-ראש הכנסת העשרים-וארבע, חבר הכנסת מיקי לוי, ואנחנו נחכה דקה כדי שהוא יוכל להגיע למקומו. תודה רבה, יושב-ראש הכנסת העשרים-וארבע, תודה רבה. חברות וחברי הכנסת, אני מבקש להודות לכם על האמון שניתן בי. אני מבקש לומר תודה מיוחדת לך, אדוני ראש הממשלה המיועד בנימין נתניהו, על הזכות ללכת עמך בדרך משותפת ארוכת שנים, ועל האמון האישי והגיבוי יוצא הדופן שאני מקבל ממך. מכובדיי חברי הכנסת, אעשה ככל יכולתי על מנת למלא גם את שליחותי זו בדרך שחינכו אותי הוריי, גאיל זכרה לברכה ואריה ייבדל לחיים ארוכים. דרך של מחויבות מוחלטת לעם ישראל, למורשת אבותינו ולמימוש זכותנו שאינה ניתנת לערעור על ארץ ישראל. אעשה זאת מתוך הכרה עמוקה בחשיבותה של הכנסת כבית לאזרחי ישראל כולם, ובפרט לחלשים שבהם, כפי שלימד אותי חמי היקר, חבר הכנסת יעקב שמאי, זיכרונו לברכה. חברות וחברי הכנסת, לא הייתי יכול לעשות דבר מפעילותי הציבורית ללא תמיכתה ועזרתה של אשתי האהובה יפעת, וללא מגיע לה, ונדמה לי לכל בנות ובני הזוג של כולנו, על ההקרבה הגדולה. וכמובן גם ללא הגיבוי שאני מקבל מילדיי, עידן, ניב ועדי. תודתי העמוקה ואהבתי הרבה נתונות להם. מכובדיי חברי הכנסת, אני תקווה כי הכנסת ה-25 תהיה כנסת אשר תמלא את ימיה, וכי תקום בישראל בקרוב ממשלה יציבה. נידרש לעשות מאמץ משותף על מנת לחזק את מעמדה של הכנסת כרשות המחוקקת, מעמד אשר נפגע מאוד בתקופה האחרונה. נידרש להבטיח כי המנדט שניתן לנו על ידי הציבור אכן ימומש, וכי תתקיים משילות שהיא ביטוי חשוב והכרחי של השיטה הדמוקרטית. זכינו כי מתאפשר לנו לכהן בכנסת כנציגי העם כולו. פעולתנו כאן מתבצעת גם בזכות עבודתם המסורה של כלל עובדי הכנסת, אשר תודתנו נתונה להם.